12 דקות לפני השעה 11, שבנו עליכם. פופיק הוא שמה של רשת חברתית ישראלית חדשה, והיא מכנה את עצמה הדור השלישי של הרשתות החברתיות והפנאי. ועימנו נדב אלמקיאס ויוני לבנה ממקימי פופיק. שלום לכם. שלום. ערב טוב. אז קודם כל מאוד מעניין אותי, מה זה הדור השלישי של הרשתות החברתיות? אוקיי, אז כל רשת חברתית אנחנו נוכל למצוא משהו שמאחד ומאפיין אותה, בלי ככה להשוות יותר מדי בינינו לבין רשתות אחרות. אני אתמקד במה מיוחד אצלנו, ותבין את המשמעות של הדור השלישי, כמו שהצגת את זה. כן. ככה בפשטות, לקחנו את המושג הזה שנקרא קהילות, שדרגנו, שיפרנו אותו, הוספנו ככה אפליקציות משלנו, ויצרנו מכלול שירותים, אנחנו קוראים לזה קבוצות בתוך האתר. בעצם כל משתמש יכול להירשם לאתר, להקים קבוצה בכל נושא שמדבר אליו, או להצטרף לקבוצה קיימת. אז איזה אפליקציות ייחודיות לפופיק? כן, קבוצות זה משהו שאפשר לעשות גם באחרים. אוקיי, נכון, אני מסכים איתך. יש קבוצות בכל מיני אתרים אחרים. אצלנו, מעבר לפורום שזה בעצם הדף נחיתה לקבוצה, יש לנו גלריות, תמונות, אלבומים, אירועים, סקרים, כתבות, אפשרות להעלות קבצים, זה אומר גם מסמכים ומצגות וכל קובץ שתבחרו. מעבר לזה יש לנו גם שירות שליחת אס-אמסים לחברי קבוצה. אם ייסדתי קבוצה, לדוגמה, יש לנו קבוצה של טיולי ג'יפים, ומארגן הקבוצה יצר שם קהל גולשים קבוע, והוא רוצה להתקן אותם בטיול במקום כלשהו בארץ, הוא בשליחת אס-אמס דרך האתר שולח לכולם עדכון, והם יכולים, מה שנקרא, להתעדכן בקלות. זה חוסך, אני יודע מניסיון, משיחות שלי עם חבר'ה שפעילים באתר, שזה חוסך להם המון טלפונים וכאבי ראש, ומה שנקרא, הם עושים את זה בקלות ויוצרים שם... תגיד לי, השוק הזה של הרשתות החברתיות, אתה לא חושב שהוא רווי? יש באמת מקום לרשת נוספת? אני חושב שזה אחד הסיבות שקודם כל אנחנו ראינו את עצמנו כמי שבאמת הולכים לקו הזה של באמת של תרבות שעות הפנאי, שזה קו שאנחנו יכולים בעצם לענות על הצרכים המיוחדים של אותו אוכלוסיית יעד, ובגלל זה בעצם התאמנו באמת את הפרופיל באמת לנישה ולתחום הזה של תראה שם רוכבי אופניים ומוזיקאים וטיולים. כמה חברים יש לכם באתר? אוקיי, ציינת שאנחנו אתר חדש, אז אנחנו הצלחנו לצבור קהל של כמה אלפי גולשים ככה רשומים. עכשיו, בניגוד להרבה מוקדים באינטרנט שאנשים נרשמים, אצלנו ממש כל בן אדם שרשום הוא גם פעיל, הוא גם חלק מהאתר, והוא כותב והוא מגיב והוא ממש בעניינים. יש משהו יותר אינטימי בעצם, שאתה רואה גם מהאופי של האנשים והקבוצות שהם מרצים. אחת מהשאלות לגבי רשתות חברתיות המאוד גדולות זה ממה הן הולכות להרוויח. היום ההכנסות שלהם נמצאות בסימן שאלה, לא ברור מאיפה הן יגיעו. איך... מה המודל העסקי שלכם, בקיצור? show me the money. זה בדיוק, למה את כל כך עדינה איתם? תראה, רוב האתרים היום באינטרנט מבוססי פרסום, משם מגיע הרווח בעצם. עכשיו, לנו יש איזה יתרון מסוים. האתר שלנו, כמו שציינתי קודם, הוא פונה גם לקהל בוגר, ואנחנו גם מרכזים בתוכנו מכלול של קבוצות בכל מיני נושאים חברתיים, ובאופן אוטומטי גם ערך הפרסום אצלנו הוא תופס נתח יותר משמעותי בעיני המפרסמים, כי ילדים לא תמצא באתר. ברור. טוב, נדב אלמקיאס ויוני לבנה, אנחנו נסתפק בדברים האלה, לא לקפוץ מעל הפופיק, כי הזמן שלנו אוזל. אז תודה רבה שבאתם לאולפן, ועכשיו אל רותם לצטר, הבא ברשת, אתרים שימושיים, אך לא מוכרים.